Shalom a todos, bienvenidos a este audio que tiene como propósito hacer la lectura de la Megillat de Esther. Antes de proceder propiamente a la lectura, voy a leer unas pequeñas consideraciones relativas a la lectura de la Megilá según el Rambam. Dice aquí: la lectura de la Megilá en su debido momento es un precepto positivo, legado por nuestros sabios, y es sabido que se trata de una resolución de los profetas, y todos están obligados a leerla. Hombres, mujeres, conversos, esclavos liberados, y se educa a los niños en su lectura, e incluso los sacerdotes abandonan sus tareas y vienen a escuchar la lectura de la Megilá, como así también se deja el estudio de la Torá para escuchar la lectura de la Megilá. Y de aquí, de esto último que se deja por el estudio de la Torá para escuchar la lectura de la Megilá, aprendemos por uno de los 13 métodos analógicos de estudio de la Torá, por el Kal Vajomer, que todos los preceptos de la Torá son postergados a fin de leer la Megilá. Y no hay nada que postergue la lectura de la Megilá, excepto ocuparse de un muerto que no tiene quien lo entierre, que en este caso el primero que lo encuentra debe enterrarlo y luego leer la Megilá. Entonces no hay, por así decirlo, excusa para abstenerse de leer y de escuchar la Megilá. Debemos entender que, y esto viene en el segundo punto que dice Rambam, que tanto el que lee la Megilá como el que escucha de aquel que lee cumplen con su obligación de leer la Megilá, siempre y cuando el que escucha lo haga de boca de aquel que está obligado a leerla. Por lo tanto, si el que lee la Megilá es un pequeño y no tiene la suficiente edad para entender, o una persona que tiene algún trastorno en su mente, el que escucha la Megilá de boca de ellos no cumplió con su obligación. 3. Es un precepto leerla entera, y es también un precepto leerla en la noche y en el día, y toda la noche es apta para su lectura, y todo el día es apto para su lectura, y se pronuncian antes de leerla en la noche 3 bendiciones, y pues ahí están las 3 bendiciones, ya después las miraremos. Cuarto, ¿cuál es el debido momento para la lectura de la Megilá? Muchos momentos establecieron los sabios, como está dicho en el capítulo 9:31 de Esther, en sus tiempos. Y estos son los tiempos señalados de su lectura. En toda comarca que hubiera estado amurallada en la época de Yehoshua, hijo de Nun, sea en la tierra de Israel o fuera de ella, aunque hoy en día no se encuentra amurallada, se lee la Megilá en ella el día 15 de Adar, y a esta comarca se le denomina Karaj, ciudad amurallada. Y en toda comarca que no hubiera estado amurallada en la época de Josué, hijo de Nun, aunque hoy en día se encuentra amurallada, se lee la Megilá en ella el día 14 de Adar, y a esa comarca se le denomina Ir, o sea, ciudad grande. Bueno, quería dar esta pequeña introducción. Ya vienen después otras consideraciones, de pronto con un sentido más alágico, pero no vienen al caso, para dar a entender que la obligación principal que tenemos en Purim es leer la Megilá de Esther o escuchar la Megilá de Esther. Cualquiera de las dos hace que la persona cumpla con el precepto de Purim. Casi que esta fiesta no hay mucho más que hacer, lo demás son agregados, son costumbres, son temas rabínicos, algunos hacen unas cosas, otros hacen otras, está la costumbre de disfrazarse, etc. Pero el centro de todo lo que vamos a hacer es la lectura. Antes de empezar, vamos a leer la síntesis de los 10 capítulos de la Megilá de Esther. Capítulo 1. Este capítulo narra el inicio de la famosa historia de Purim, con la celebración del gran festival del rey Ahasverosh. Creyendo que ya pasaron los 70 años del exilio judío profetizado por Jeremías, y al ver que no se redimieron, confió en su poderío y celebró ese gran banquete de 180 días, en el cual los judíos invitados asistieron al mismo y comieron y bebieron, con el propósito de quedar bien con los persas. Sin embargo, fue un error,
y fue un pecado que generó la furia de Hashem y por ende el peligro del holocausto de Amán. También en este capítulo se narra el principio de la salvación judía, causada por la severa sentencia de muerte a la reina Vashti, dando lugar al futuro reinado de Esther. Eso en cuanto a lo concerniente al capítulo 1. Capítulo 2. Narra cómo Esther llega forzada al palacio real y se consagró reina cuando el rey buscaba una mujer para sustituir a Vashti. Esther, la hija de Mordejai, gran rabino judío del grupo de los Sanedrín, exiliado de Jerusalén, fue adoptada por Mordejai y se subordinaba a todos sus consejos, principalmente al de no comentar su identidad judía. También narra cómo Mordejai, que conocía 70 idiomas, salvó la vida del rey, enterándose del intento de asesinato por envenenamiento de los guardias Bigtán y Teresh. Este suceso fue sumamente importante para la futura salvación judía. Capítulo 30. Capítulo 3. Este capítulo narra el crecimiento político de Amán el malvado, hasta llegar a ser virrey. El valor de Mordejai, que no se postraba a Amán. La furia de Amán, que generó la idea de exterminio de todo el pueblo por culpa de una persona, y la autorización del rey para ejecutarlo. El Pur, o sea el sorteo de Amán, para escoger el día 14 de Adar como fecha de exterminio. Este decreto fue dado el 13 de Nisán en el año 12 del reinado de Ahasverosh, 9 años después del suceso del gran festival. Capítulo 4. Narra el sufrimiento de los judíos a raíz del grave decreto y principalmente de Mordejai, quien como dirigente espiritual del pueblo se conmovió y movilizó al pueblo a la teshuvá, al arrepentimiento. Y Mordejai también instó a su prima Esther, la reina, que fuera a lo del rey para suplicar por su pueblo y reaccionó muy severo contra su prima al tratar de negarse a esta misión. Hasta que ella entendió y aceptó, solo pidió que reúna a todos los judíos a ayunar 3 días y noches. Capítulo 5. Narra cuando Esther se atrevió a entrar a lo del rey sin ser llamada, y fue esto el tercer día consecutivo de ayuno, el 15 de Nisán, primer día de Pesaj, y cayó en simpatía en ojos del rey, aprovechando ella para invitar al rey y a Amán al banquete que le preparó, con intención de despertar celos del rey, y ya en el banquete el rey le dijo a Esther: ¿qué se te ofrece? Hasta la mitad del reinado se te concederá. Y Esther, sintiendo que no era todavía el momento oportuno, volvió a invitarlos para mañana al rey y a Amán a otro banquete. El Talmud explica que tuvo 7 motivos estratégicos para invitar a Amán, y cuando Amán estaba en la cúspide del éxito, se enfurecía al ver a Mordejai que no se le inclinaba. Entonces le aconsejaron su esposa y amigos hacer una horca a la altura de 50 amá, que hoy en día serían 25 metros aproximadamente, y pedir autorización del rey para colgar a Mordejai en ella. Capítulo 6. Narra el principio de la salvación judía y el inicio de la caída del malvado Amán. Cuando el rey perdió el sueño, sospechando que estaban planeando algo entre Esther y Amán, a consecuencia se leyó el libro de los recuerdos, el cual indicaba que Mordejai salvó la vida del rey y quiso el rey recompensarlo con algo. En esos momentos, al amanecer, entraba Amán al palacio para pedir autorización de colgar a Mordejai, y fue allí cuando el rey ordenó a Amán de montar a Mordejai en el caballo real y con la ropa del rey, anunciando por las calles: así se le hará al hombre que el rey estima. E inmediatamente después vinieron a apresurar a Amán al segundo banquete de Esther. Capítulo 7. La caída de Amán. Cuando en medio del banquete sorpresivamente Esther señaló a Amán como asesino de su pueblo y el rey enfurecido ordenó que lo colgaran. Capítulo 8. Narra que todos los honores de Amán se los concedió el rey a Mordejai, y que Esther logró un decreto a favor de los judíos para castigar a sus enemigos, el mismo día que habían decretado lo contrario. También narra la alegría y el júbilo de los judíos al darse a conocer la noticia. Capítulo 9. Narra el cumplimiento del decreto al llegar el día 13 de Adar y la sentencia de ahorcar a los 10 hijos de Amán, que eran secretarios de su papá en sus maldades. Entonces Esther pide al rey un día más, el día 14 de Adar, para que los judíos de Shushan puedan castigar a sus enemigos y opresores, y el rey se lo otorga. Mientras el 14 día de Adar ya se festejaba Purim en todo el reino, excepto en Shushan,
donde seguían castigando a sus enemigos. En este capítulo narra que Mordejai y Esther establecieron los días de Purim para todas las generaciones, con Mishloach Manot y Matanot Laevionim, y lo difundieron en todo el pueblo de Israel. Capítulo 10. Cuenta que esta historia de Purim queda registrada también en la historia de los reyes de Persia, la grandeza que logró Mordejai a Yehudí ante el rey y el pueblo de Israel, siendo esto un precepto y un ejemplo histórico de la protección divina hacia su pueblo Israel. Amén. Bueno, vamos a prepararnos para escuchar la Megilá. Necesito que usted, quien está ahí escuchando este audio, esté completamente concentrado en lo que se va a hacer para que pueda cumplir con el precepto relacionado con la fiesta de Purim. Evite tener interrupciones, evite tener celulares a la mano, o si está viendo y oyendo usted esto a través de su teléfono celular, evite contestar notificaciones de redes sociales o cualquier cosa que le distraiga, y concéntrese y enfóquese en las palabras que va a escuchar a continuación. Hay un secreto cabalístico dentro de la Megilá de Esther. Usted, quien me escucha, va a escuchar que dentro de la narrativa, dentro de lo que vamos a leer a partir de que yo termine esta introducción, va a escuchar dos nombres. Va a escuchar que se menciona a Amán el malvado y a Mordejai el héroe. Entonces, cuando usted escuche el nombre de Amán, la tradición dice que hay que hacer mucho ruido, que por eso se usan matracas, panderetas, todo lo que bubucelas, todo lo que haga ruido. Los cabalistas dicen que cuando se menciona el nombre de Amán, hay que meditar uno de los 72 nombres de Dios, y este es Kav Hei Tav. Entonces, cuando yo diga, o cuando yo esté leyendo y diga la palabra Amán, usted va a concentrarse y va a ver en su mente, va a visualizar Kav Hei Tav, para alejar la energía negativa de los decretos negativos de Purim, para alejar la negatividad, venga de donde venga. Kav Hei Tav. Y cuando usted, quien me escucha el nombre de Mordejai, es una costumbre y es algo muy positivo aplaudir, hacer un pequeño aplauso para generar también energía de salvación. Para cumplir, entonces, vamos a leer la Megilá de Esther. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher kideshanu b'mitzvotav v'tzivanu al mikra Megilá. Amén. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam she'asa nisim la'avoteinu b'yamim ha'chen b'zman hazeh. Amén. Esta tercera verajá solo se dice amén en la noche, en el día no. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam sheheheyanu v'yikemanu v'higiyanu la'zman hazeh. Amén. ויהי בימי אחשוורוש, הוא אחשוורוש המולך, מחודו בעד כוש שבע ועשרים ומאה מדינה. בימים ההם כשבט המלך אחשוורוש על כיסא מלכותו אשר בשושן אבירה. בשנת 3 למולכו עשה משתה לכל שריו ועבדיו חיל פרס ומדי, הפרטמים בשרי המדינות לפניו. בחרותו את אושר כבוד מלכותו ואת יקר תפארת גדולתו, ימים רבים שמונים ומתיום, ובמילות הימים האלה עשה המלך לכל עם הנמצאים בשושן הבירה, למגדול ועד קטן, משתה 7 ימים בחצר גינת ביתן המלך, חול כרפס ותכלת, אחוז בהבלי בוץ וארגמן על גלילי כסף ועמודי 6 מיטות צחף, בכסף עד רית שפת באחת בשש בדר בסוחרת, בחשות בכלי צחף בכלים מכלים שונים, בין מלכות רב כיד המלך. בחשתיה הדת אין אונס כי כן ייסד המלך על כל רב ביתו לעשות כרצון איש באיש. גם בשתי המלכה עשתה משתה נשים
בית המלכות אשר למלך אחשוורוש. ביום השביעי כתוב לב המלך ביין אמר למהומן ביסתה ארבונה בקתה ובקתה סתר בהרכה שבעת סריסים המשרתים את פני המלך אחשוורוש. להביא את ושתי המלכה לבני המלך בכתר מלכות להראות עמים בחסרים את ג'ופייך כי טובת מראה כי בתמאן המלכה ושתי לבוא בדבר המלך אשר ביד חסריסים. ויקסוף המלך מאוד בחמתו בערה בו. ויאמר המלך לחכמים יודעי חיתים כי כן דבר המלך לבני כל יודעי דת ודין. בהקרוב אליו קרשנה שתר אדמתה תרשיש מארץ מרסנה ממוכן שיבת שרי פרס ומדי רואה פני המלך היושבים ראשונה במלכות. כדת מה לעשות במלכה ושתי אשר לא עשתה את מאמר המלך אחשוורוש ביד הסריסים. ויאמר ממוכן לבני המלך בחסרים בו לא על המלך לבדו אבתה ושתי המלכה כי על כל השרים ועל כל העמים אשר בכל מדינות המלך אחשוורוש. כי יצא דבר המלכה על כל הנשים לחזבות בעליכם בעיניכם באומרם המלך אחשוורוש אמר להביא את ושתי המלכה לפניו ולא באה. והיום הזה תאמרנה שרות פרס ומדי אשר שמעו את דבר המלכה לכל שרי המלך וכדי ביזיון בקצף. אם על המלך טוב יצא דבר מלכות מלפניו ויכתב בדתה פרס ומדי בלא יעבור אשר לא תבוא ושתי לבני המלך אחשוורוש ומלכותך ייתן המלך לראותך הטובה ממנה. ונשמע פתגם המלך אשר יעשה בכל מלכותו כי רבה היא בכל אנשים ייתנו יקר לבעליהן למגדול ביד קטן. ויטב הדבר בעיני המלך בחסרים ויעש המלך כדבר ממוכן וישלח צפרים אל כל מדינות המלך אל מדינה ודמינה ככתבך באל עם בעם כלשונו להיות כל איש סורר בביתו ומדבר כלשון עמו. קפיטולו 2. אחר הדברים האלה כשוך חמת המלך אחשוורוש אחר את ושתי בית אשר עשתה בית אשר נקסר עליך. ויאמרו נערי המלך משרתיו יבקשו למלך נערות בתולות טובות מראה. ויפקד המלך פקידים בכל מדינות מלכותו ויקבצו את כל נערה בתולה טובת מראה אל שושן הבירה אל בית הנשים אל יד הגה. סריס המלך שומר הנשים ונתון תמרו כהן בחנרה אשר תיטב בעיני המלך תמלוך תחת ושתי ויטב כדבר בעיני המלך ויסכן. איש יהודי היה בשושן הבירה ושמו מרדכי בן יאיר בן שימי בן קיש איש ימיני אשר הוגלה מירושלים עם הגולה אשר הוגלתה עם יחוניה מלך יהודה אשר הגלה נבוכדנצר מלך בבל. ויהי אומן את חסדה כי אסתר בת דודו כי אין לך אב ואם בחנרה יפת תואר וטובת מראה ופמות אביך ואמך לקחך מרדכי לא לבד. ויהי בהי שמע דבר המלך בדתו ובהיקבץ נערות רבות אל שושן הבירה את יד הגיא ותילקח אסתר את בית המלך אל יד הגיא שומר הנשים. ותיטב הנערה בעיניו ותישא חסד לפניו ויבחל את תמרוקך ואת מנותיך לתת לך ואת 7 הנערות האריות לתת לך מבית המלך וישנך בית נערותיך לטוב בית אנשים. לא ידע אסתר את עמך בית מולדתך כי מרדכי ציווה עליך אשר לא תגיד. ובכל יום ביום מרדכי מתחלך לבני הצר בית אנשים לדעת את שלום אסתר ומה יעשה בך. ובהגיע תור נראה בנראה לבוא את המלך אחשוורוש מקץ היות לך כדת הנשים 12 חודש כי כן ימלאו ימי מלוקיכן 6 חודשים בשמן חמור ב6 חודשים בבשמים
ופתחמרוקי הנשים. ובעשה הנראה הבאה את המלך את כל אשר תאמר יינתן לך לבוא עמך מבית הנשים עד בית המלך. בערב כי באה ובבוקר כי שבה את בית הנשים שני אל יד ששגז סריס המלך שומר הפילגשים לא תבוא עוד אל המלך כי אם חפץ בך המלך ונקרא בשם ובחגיה תור אסתר בת אביחיל דות מרדכי אשר לקח לו לבת לבוא את המלך לא ביקשה דבר כי אם עת אשר יאמר חגי סריס המלך שומר הנשים ותהי אסתר נושאת חן בעיני כל רואיה. ותגלקח אסתר אל המלך אחשוורוש אל בית מלכותו בחודש העשירי הוא חודש טבת בשנת שבא למלכותו. ויבח המלך את אסתר מכל אנשים ותישא חן בחסד לפני מכל הבתולות וישם כתר מלכות בראשך וימליכך תחת בשתי. ויעש המלך משתה גדול לכל שריו ועבדיו את משתה אסתר בהנחה למדינות עשה ותיתן מסד כיד המלך ובהיקבץ בתולות שנית ומרדכי יושב בשער המלך. אין אסתר מגדת מולדתך בעת עמך כאשר ציווה לך מרדכי בעת מאמר מרדכי אסתר עושה כאשר הייתה באופנה איתו. בימים ההם ומרדכי יושב בשער המלך קצף בגדן ותרש שני סריסי המלך משומרי הסף ויבקשו לשלוח יד במלך אחשוורוש. ויוודע הדבר למרדכי ויגד לאסתר המלכה ותאמר אסתר למלך בשם מרדכי. ויבוקש הדבר וימצא ויתלו שניהם על עץ וייכתב בספר דברי הימים לבני המלך. קפיטולו 3. אחר הדברים האלה גידל המלך אחשוורוש את המן כ"ח בן חמדתה הגגי וינזכו וישם את כיסו מעל כל השרים אשר איתו בכל עבדי המלך אשר בשער המלך קוראים ומשתחווים להמן כ"ח כי כן ציווה לו המלך ומרדכי לא יכרע ולא ישתחווה. ויאמרו עבדי המלך אשר בשער המלך למרדכי מדוע אתה עובר את מזבח המלך. ויהי באומרם אליו יום ביום ולא שמע עליהם ויגידו להמן כ"ח לראות ויעמדו דברי מרדכי כי הגיד לכם אשר הוא יהודי. וירא המן כ"ח כי אין מרדכי קורע ומשתחווה לו וימלא המן כ"ח המה ויבס בעיניו לשלוח יד במרדכי לבדו כי הגידו לו את עם מרדכי ויבקש המן כ"ח להשמיד את כל היהודים אשר בכל מלכות אחשוורוש עם מרדכי. בחודש הראשון הוא חודש ניסן בשנת 12 למלך אחשוורוש הפיל פור הוא הגורל לבני המן כ"ח מיום ליום ומחודש לחודש 12 הוא חודש אדר. ויאמר המן כ"ח למלך אחשוורוש ישנו עם אחד מפוזר ומפורד בין העמים בכל מדינות מלכותך בחתיהם שונות. ויקראו סופרי המלך בחודש הראשון ב13 יום בו וייכתב ככל אשר ציווה המן כ"ח את אחשדרפני המלך והפחות אשר על מדינה ומדינה באל שריהם במדינה ומדינה ככתבך בעם בעם כלשונו בשם המלך אחשוורוש נכתב ונחתם בתאוות המלך ונשלוח ספרים ביד הרצים אל כל מדינות המלך להשמיד להרוג ולאבד את כל היהודים מנהר ביד סכן טף בנשים ביום אחד ב13 לחודש 12 הוא חודש אדר ושללם לבוס בת שגן הכתב להינתן דת בכל מדינה ומדינה גלוי לכל העמים להיות עתידים ליום הזה. חרצים יצאו דחופים בדבר המלך בחדאת ניתנה בשושן חבירה בחמלך בחמן כ"ח ישבו לשלוט בעיר שושן נבוכה.
El resultado de la ignorancia. La ignorancia de Amán lo llevó a pensar que el mes de Adar era crítico para los judíos, puesto que el primer dirigente y redentor de los judíos, Moshe Rabbeinu, había fallecido en dicho mes, pero su ignorancia consistía en 3 puntos. Número 1, que en ese mismo mes nació Moshe, también redentor de Israel. 2. Que los Adikim están más vivos para salvar a su pueblo después de morir que cuando están en cuerpo físico. Y 3. Que el destino del pueblo judío no depende de fechas, ya que Israel le malá min amasal. El pueblo de Israel está por encima del masal. Capítulo 4. Mordejai yada et kol asher nasa vayikra Mordejai et vegadav vayilbash sak ba'efer vayetze betoch ha'ir vayitzak sea כגדול לאומרה, ויבואת לבני שער המלך כי אין לבועל שער המלך בלבוש שק ובכל מדינה ומדינה מקום אשר דבר המלך בדתו מגיע אבל גדול ליהודים בצום ובכי ומשפט שק באבל יוצא לערבים ותבונן נערות אסתר בסריסך ויגידו לך ותתחל המלכה מאוד ותשלח בגדים להלביש את מרדכי ולהשאיר שקו מעליו ולא קיבל. ותקרא אסתר להתך מסריסי המלך אשר העמיד לפניך ותצווחו על מרדכי לאט מעשה בעל מעשה. Odio oculto y odio descubierto. En este episodio aprendemos que aunque Amán era el antisemita declarado, Ahasverosh lo era oculto. La prueba es que de inmediato aceptó la propuesta, dice el Talmud. Ahasverosh y Hamán se comparan a aquel campesino que dice a su colega: no me vendes este montículo de tierra que hay en tu campo, para tapar un pozo que hay en el mío. El otro le responde: ojalá que te lo lleves, no me pagues nada, ese montículo que a ti te sirve a mí me estorba. Así también Amán le pidió al rey el favor de poder destruir a los judíos a cambio de 10,000 monedas, y Ahasverosh le responde: no me pagues nada, a mí me haces un favor si los destruyes. ויצא התך אל מרדכי אל רחוב העיר אשר לבני שער המלך. ויגד לו מרדכי את כל אשר כרכו בית פרשת הכסף אשר אמר המן כ"ח לקשול על גזני המלך ביהודים לעבדם. בעת בת שגן כתב הדת אשר ניתן בשושן לחשמידם נתן לו לחרות את אסתר ולהגיד לך ולצוות עליה לבוא את המלך להתחנן לו ולבקש מלפניו על עמך. ויבוא התך ויגד לאסתר את דברי מרדכי. ותאמר אסתר להתך ותצווחו את מרדכי. כל עבדי המלך בעם מדינות המלך יודעים אשר כל איש ואישה אשר יבוא את המלך אל החצר הפנימית אשר לא יקרא אחת דתו להעמיד לבד מאשר יושיט לו המלך את שרביט הסחף והיה ואני לא נקראתי לבוא אל המלך זה 30 יום. ויגידו למרדכי את דברי אסתר. ויאמר מרדכי להשיב אל אסתר אל תדמי בנפשך להימלט בית המלך מכל היהודים כי אם החרש תחרישי בעת הזאת רווח וחצלה יעמוד ליהודים ממקום אחר ביד ובית אביך תאבדו ומי יודע אם לעת הזאת יגד למלכות. ותאמר אסתר להשיב אל מרדכי לאך כנוס את כל היהודים הנמצאים בשושן וצומו עלי ואל תאכלו ואל תשתו ל3 ימים לילה ויום גם אני בנערותי עצום כן ובכן אבוא אל המלך אשר לא הדעת באשר עבדתי. ויעבור מרדכי ויעש ככל אשר ציוותה עליו אסתר. Capítulo 5. ויהי ביום השלישי ותלבש אסתר מלכות ותעמוד בחצר בית המלך הפנימית נוכח בית המלך המלך יושב על כיסא מלכותו בבית המלכות נוכח פתח הבית ויהי חילות המלך את אסתר המלכה עומדת בחצר נעשיה כן בעיניו ויושת המלך לאסתר את שרביט הסחף אשר בידו ותקרב אסתר ותיגע בראש השרביט. ¿Cómo actuar en momentos de crisis? De aquí aprendemos que cuando hay problemas y decretos antisemitas, lo que deben hacer los dirigentes del pueblo es despertar a la gente en Teshuvá, sabiendo que los problemas vienen por alguna falla en la conducta ante Hashem y que todas las situaciones se manejan desde el cielo.
ויאמר לך המלך מה לך אסתר המלכה ומה בקשתך עד חצי המלכות ויינתן לך. ותאמר אסתר מי על המלך טוב יבוא המלך בחמן כ"ח היום אל המשתה אשר עשיתי לו. ויאמר המלך מהרו את המן כ"ח לעשות את דבר אסתר ויבוא המלך בחמן כ"ח אל המשתה אשר עשתה אסתר. ויאמר המלך לאסתר במשתה חיין מה שאלתך ויינתן לך ומה בקשתך עד חצי המלכות בתעש. ותען אסתר ותאמר שאלתי ובקשתי אם מצאתי חן בעיני המלך ואם על המלך טוב ללט את שאלתי ולעשות את בקשתי יבוא המלך בחמן כ"ח את המשתה אשר אעשה לכם ומחר אעשה כדבר המלך. ויצא המן כ"ח ויום חכו שמח וטוב לב בחירות המן כ"ח את מרדכי בשער המלך ולא קם ולא שם ממנו וימלא המן כ"ח על מרדכי חמה. ויתהפך המן ויבוא אל ביתו וישלח ויבא אל את אוהבת בית שרס אשתו. ויספר להם המן כ"ח את כבוד עושרו ברוב בניו ואת כל אשר גידלו המלך ואת אשר נישאו על חסרים בעטבי המלך. ויאמר המן כ"ח אף לא הביאה אסתר המלכה עם המלך אל המשתה אשר עשת כי אם אותי וגם למחר אני כלוא לך עם המלך. זה בכל זה איננו שווה לי בכל את אשר אני רואה אל את מרדכי היהודי יוסף בשער המלך. ותאמר לו שרש אשתו וכל אוהביו יעשו עץ גבוה 50 אמה ובבוקר אמור למלך ויתלו את מרדכי עליו ובואים המלך אל המשתה שמח. ויטב הדבר לבני המן כ"ח ויעש העץ. קפיטולו 6. בלילה ההוא נדדה שנת המלך ויאמר להביא את ספר הסכנורות דברי הימים ויהיו נקראים לבני המלך. וימצא הטוב אשר הגיד מרדכי בקטנה בתל שני סריסי המלך משומרי עזב אשר ביקשו לשלוח yad במלך Ahasverosh. Aquella legendaria noche histórica muchos se desvelaron. Amán y sus hijos preparando la horca de 50 codos de altura. Esther preparando el banquete. Mordejai rezando. El rey Ahasverosh meditando, porque Esther invita a una comida tan íntima del rey y la reina a Amán que dentro de todo era un extraño. Quizás estarían tramando algo malo. Si es así, porque nadie me descubre el secreto. Quizás alguien me salvó en alguna ocasión la vida y no le retribuí. Y finalmente el rey del mundo, Hashem, despertó de un supuesto sueño que se estaba conduciendo como si estuviese dormido. Vayomer Amelech ma nasa yekar ugdula le Mordejai al se vayomerul naare Amelech mesharetaf lo nasa y modavar. Vayomer Amelech mi behatzer behaman kav heitav balachatzar bet Amelech החיצונה לאמור למלך לתלות את מרדכי על הארץ אשר הכין לו. ויאמרו נערי המלך אליו הנה המן כ"ח עומד בחצר ויאמר המלך יבוא. ויבוא המן כ"ח ויאמר לו המלך מה לעשות באיש אשר המלך חפץ ביקרו. ויאמר המן כ"ח בליבו למי יחפוץ המלך לעשות יקר יותר ממני. ויאמר המן כ"ח את המלך איש אשר המלך חפץ ביקרו. יביאו לבוש מלכות אשר לבש בו המלך בסוס אשר רכב עליו המלך ואשר ניתן כתר מלכות בראשו. ונתון הלבוש בחסוס על יד איש משרי המלך הפרטמים והלבישו את האיש אשר המלך חפץ ביקרו והרכיבוהו על הזוז ברחוב העיר וקראו לפניו. ככה יעשה לאיש אשר המלך חפץ ביקרו. ויאמר המלך להמן כ"ח מאחר כך את הלבוש ואת הסוס כאשר דיברת ועשה כן למרדכי היהודי היושב בשער המלך אל תפל דבר מכל אשר דיברת.
ויקח המן כף ה' תו את הלבוש ואת הזוז וילבש את מרדכי וירכיבהו ברחוב העיר ויקרא לפניו. ככה יעשה לאיש אשר המלך חפץ ביקרו. וישוב מרדכי אל שער המלך בהמן. כף ה' תו נקדף אל ביתו אבל וחפוי ראש. ויספר המן כף ה' תו לשרש אשתו ולכל אוהביו אל כל אשר קרחו ויאמרו לו חכמיו ושרש אשתו עם מזרע היהודי מרדכי אשר חכילותה ליפול לפניו לא תוכל לו כי נפול תיפול לפניו. עודם מדברים עמו בסריסי המלך הגיעו ויבליחו להביא את המן כף ה' תו el המשתה אשר עשתה אסתר. De la cúspide del éxito a lo más bajo. En menos de 12 horas se le volteó todo el éxito a Amán el malvado. Hay veces que Dios sube a los malvados a lo más alto para que el golpe de la caída sea bien duro y notorio. Capítulo 7. ויבוא המלך בהמן כף ה' תו לשתות עם אסתר המלכה. ויאמר המלך לאסתר גם ביום השני במשתה חייין מה שאלתך אסתר המלכה ותינתן לך ומה בקשתך עד ארצי המלכות בתיעש. ותען אסתר המלכה ותאמר אם מצאתי חן בעיניך על המלך ואם על המלך טוב תינתן לי נפשי בשאלתי בעמי בבקשתי. אם כי נמכרנו אני בעמי להשמיד להרוג ולאבד ואילו לעבדים בלשפחות נמכרנו כחרשתי כי אין הצר שווה ונזק המלך. ויאמר המלך אחשוורוש ויאמר לאסתר המלכה מי הוא זה ואיזה הוא אשר מלאו ליבו לעשות כן. ותאמר אסתר איש צר ואויב המן כף ה' תו הרע הזה בהמן כף ה' תו ניבד מלבני המלך בהמלכה. בהמלך קם בחמתו ממשתה חייין גינת הביטן בהמן כף ה' תו עמד לבקש על נפשו מאסתר המלכה כי ראה כי חלתה אליו הרע מת המלך. והמלך שב מגינת חביתם אל בית משתה היין בהמן כף ה' תו נופל על המיטה של אסתר עליך ויאמר המלך הגם לכבוש את המלכה עמי בבית הדבר יצא מפי המלך ופני המן כף ה' תו חפו. ויאמר חרבונה אחד ממך סריסים לבני המלך גם הנה העץ אשר עשה המן כף ה' תו למרדכי אשר דיבר טוב על המלך עומד בבית המן כף ה' תו גבוה 50 אמה ויאמר המלך תלכו עליו. Cuando empiezas a caer, caes hasta lo más profundo. Cuando Dios castiga a los malvados, los acorrala sin escapatoria. וידלו את המן כף ה' תו על העץ אשר הכין למרדכי בחמת המלך שכחה. Capítulo 8. ביום ההוא נתן המלך אחשוורוש לאסתר המלכה את בית המן כף ה' תו צורר היהודים ומרדכי בא לבני המלך כי ידע אסתר מה הוא לך. ויסר המלך את תאוותו אשר העביר מהמן כף ה' תו ויתנח למרדכי ותשם אסתר את מרדכי על בית המן כף ה' תו. ותוסף אסתר התבדר לבני המלך ותיפול לבני רגליו ותבק. ותיחנן לו להעביר את רעת המן כף ה' תו האגגי ואת מה חשבתו אשר חשב על היהודים. ויוסף המלך לאסתר את שרביט הזהב ותקום אסתר ותמות לבני המלך. Así que se destruyan todos tus enemigos, oh Hashem. Así como cayó Amán, que caigan todos tus enemigos. El propio Amán con su familia prepararon su propia horca. El que ríe de último, ríe mejor. ותאמר אם על המלך טוב ואם מצאתי חן לפניו וחסר הדבר לבני המלך וטובה אני בעיניו ייכתב להשיב את הספרים מה חשבת המן כף ה' תו בן המדתה האגגי אשר כתב לעבד את היהודים אשר בכל מדינות המלך
כי איכך אוכל. בראיתי ברעה אשר ימצא את עמי, באיכך אוכל בראיתי בעודבן מולדתי. ויאמר המלך אחשוורוש לאסתר המלכה ולמרדכי היהודי לכינה בן המן, כ"ה נתתי לאסתר באותו תלו על הארץ על אשר שלח ידו ביהודים. ואתם כיבדו על היהודים כתוב בעיניכם בשם המלך, וכתמו בתאוות המלך ככתב אשר נכתב בשם המלך, ונחתום בתאוות המלך אין לחשיב. ויקראו סופרי המלך בעת ההיא בחודש השלישי הוא חודש סיוון, ב13 בו, וייכתב ככל אשר ציווה מרדכי את היהודים בלחש פרמינים בהפרות בשרי המדינות אשר מהודו ביד כוש, 27 ומדינה בדינה ומדינה ככתבך ואמבם כלשונו, בל היהודים ככתבם בכלשונם. ויכתוב בשם המלך אחשוורוש, ויחתום בתאוות המלך, וישלח צברים ביד ארצים וסוסים רוכבי הרכש השטרנים בני חרמחים. אשר נתן המלך ליהודים אשר בכל עיר בעיר להיכלל ולעמוד על נפשן, להשמיד, להרוג ולאבד את כולכם עם ומדינה חצרים אותם טף ונשים ושללה להבוס. ביום אחד בכל מדינות המלך אחשוורוש, ב13 לחודש 12 הוא חודש אדר. פתשגן הכתב להינתן דת בכל מדינה ומדינה, גלוי לכל העמים, ולהיות היהודים עתידים ליום הזה. להינקם מאויביכם, הרצים רוכבי הרכש, החשטרנים יצאו מבולחים ודחופים בדבר המלך, בחדת ניתנה בשושן אבירה. ומרדכי יצא מלפני המלך בלבוש מלכות, תכלת בחור בעטרת, סחף גדולה בתכריך, בוץ בארגמן בחיל, שושן סחלה בשמחה, ליהודים הייתה hora בשמחה בששון bikar. Y Mordecai salió delante del rey con vestimenta del reinado celeste y jur, y una corona de oro grande, y una manta de seda y púrpura, y la ciudad Shushan estaba regocijada y alegre. Para los judíos había luz y alegría y regocijo y aprecio. Ubhol Medina Umdina Ubhol Ir Bair Mekom Asher Devar Amelech Bedato Magiyah Simcha Bezazon Lavidim Mishte Beyom Tov Verabim Meame Ares Mit Yahadim Kinafal Pachat Ayudim Alechem. Capítulo 9. Uvishnem Asar Hodesh חודש אדר ב13 יום בו אשר היא ידבר המלך בדתו לכי הזאת ביום אשר ציברו אויבי היהודים לשלוט בכם בנחפוך, הוא אשר ישלטו היהודים המה בשונאיכם, נקהלו היהודים בעריכם בכל מדינות המלך אחשוורוש לשלוח יד מבקשי רעתם, ואיש לא עמד בבניכם כי נפל פחדם על כל העמים בכל שרי המדינות דרפנים בהפחות בעושה המלאכה אשר למלך בנשם את היהודים, כי נפל פחד מרדכי עליהם, כי גדול מרדכי בבית המלך בשומו הולך בכל המדינות, כי האיש מרדכי הולך בגדול. ויכו היהודים בכל אויביכם מכת חרב בחרב עדפן, ויעשו בשונאיכם כרצונם. ובשושן הבירה הרגו ליהודים בהבית. En esta parte narramos el castigo de los 10 hijos de el malvado Amán y se acostumbra a decirlos en un solo respiro. Y hay quien opina también que los oyentes deben oírlo en un solo respiro. Hamesh meot ish. Beet parshanatta, beet dalfon, beet aspata, beet porata, beet adalia, beet aridata, beet Parmashta, Bet Asirai, Bet Aridai, Bet Baitzata. Aseret Bene Aman, Kaf Hetaf. Ben Hamedata Sorer Ayudim Haragu Ubabisa Lo
שלחו את ידם. ביום ההוא בא מספר החרוגים בשושן הבירה לבני המלך. ויאמר המלך לאסתר המלכה בשושן הבירה, הרגו היהודים באבד 500 איש בעת עזרת בית המן. כ"ח בשאר מדינות המלך מה עשו ומה שאלתך ויינתן לך ומה בקשתך עוד בתעש. ותאמר אסתר אם על המלך טוב יינתן גם מחר ליהודים אשר בשושן לעשות כדת היום בעת עשרת בני המן. כ"ח ידלו על הארץ. ויאמר המלך להזות כן ויינתן הדעת בשושן בעת עשרת בני המן. כ"ח תלו. ויקלחו היהודים אשר בשושן גם ביום 14 לחודש אדר ויחרגו בשושן 300 איש ובביסה לא שלחו את ידם. ושאר היהודים אשר במדינות המלך נקהלו בעמוד על נפשם בנוח מאויביכם בחרוך בשונאיכם 75,000 ובביסה לא שלחו את ידם. ביום 13 לחודש אדר בנוח ב14 בו בעשו אותו יום משתה בשמחה. והיהודים אשר בשושן נקהלו ב13 בו וב14 בו בנוח ב15 בו ועשו אותו יום משתה בשמחה. על כן היהודים הפרסים היושבים בערי הפרסות עושים את יום 14 לחודש אדר שמחה ומשתה ביום טוב ומשלוח מנות איש לרחו. ויכתוב מרדכי את הדברים האלה וישלח ספרים את כל היהודים אשר בעוד מדינות המלך אחשוורוש הקרבים והרחוקים לקיים עליהם להיות עושים את יום 14 לחודש אדר ביום 15 בו בכל שנה ושנה. כימים אשר נחו בכם היהודים מאויביכם בחודש אשר נחפך לכם מירון לשמחה ומאבל ליום טוב לעשות אותם. Alegría y banquete, fiesta y envío de porciones de comida a cada hombre a su compañero y regalos a los pobres. En el judaísmo, el concepto fiesta y ayuda social a los pobres van de la mano. El egoísmo es conducto de angustia, el altruismo es conducto de alegría y felicidad. Por ser que la historia de Purim fue basada en banquetes de vino, establecieron la mitzvah de tomar vino, con moderación. ימי משתה בשמחה ומשלוח מנות איש לרחו ומתנות לאביונים. וקיבל היהודים את אשר החלו לעשות בית אשר כתב מרדכי עליהם. היא אמן. כ"ח בן חמדתה חגגי צורר כל היהודים חשף על היהודים לעבדם בהפיל פור הוא הגורל לאומן ולעבדם. ובכוח לבני המלך אמר אם הספר ישוב מחשבתו הרע אשר חשב על היהודים על ראשו ותלו אותו ואת בניו על הארץ. על כן קראו לימים האלה פורים על שם הפור. על כן על כל דברי האיגרת הזאת ומה ראו על ככה ומה הגיע עליכם קיימו וקיבלו היהודים עליכם ועל שרם ועל כל הנלווים עליכם ולא יעבור להיות עושים את שני הימים האלה ככתבם בזמנם בכל שנה ושנה. בימים האלה נזכרים ונעשים בכל דור ודור משפחה ומשפחה בנינה ומדינה בעיר בעיר מימי. הפורים האלה לא יעברו מתוך היהודים בזכרם לא יסוף משרם. ויכתוב אסתר המלכה בת אביחיל ומרדכי היהודי את כל תוקף לקיים את איגרת הפורים הזאת השנית. וישלח ספרים את כל היהודים אל שבה ב20 ומאה מדינה מלכות אחשוורוש דברי שלום באמת לקיים את ימי הפורים האלה בזמניכם כאשר קיים עליכם מרדכי היהודי ואסתר המלכה וכאשר קיימו על נפשם ועל שרם דברי הצומות בסקתם. ומאמר אסתר קיים דברי הפורים האלה ונכתב בספר. קפיטולו 10.
Vayasem Amelech Hashverosh mas al Ares Beye Hayam Behol Mase Tokbo Ubrato Ufarashat Gedulat Mordejai Asher Gedelo Amelech Alo Em Ketubim Al Sefer Divrei Ayamim Le Machle Madai Ufaras. כי מרדכי היהודי משנה למלך אחשוורוש בגדול ליהודים ברצוי לרוב אחיו דורש טוב לעמו ודובר שלום לחוסרו, porque Mordejai el judío era segundo virrey del rey Ahasverosh y grande para los judíos y aceptado por la mayoría de sus hermanos, busca lo bueno para su pueblo y habla la paz para toda su descendencia. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam harab et rivenu behadan et dinenu behanokem et nikmatenu behamshalem gemul lechol oyebe nafshenu behanifra lanu mitzarenu Baruch atah Adonai hanifra leamo Israel mikol tzarichem ael amoshia. Arur Haman Kaf Hei Taf Baruch Mordejai Arura Seresh Beruja Esther Arurim Kol Harsehaim Beruhim Kol Hatzadikim Begam Harbona Sahur Letov. Y con esto hemos cumplido el precepto de la lectura y espero que ustedes hayan cumplido con el precepto de escuchar la Megilá de Esther. Hag Sameach para todos.